אהלן חבר'ה, אני רוצה להראות לכם קליפ קצר של סטודנטים מדאנזה קולג' שאומרים לנו למה זה כל כך חשוב שיהיה לנו אורגניזציה שתומכת בסטודנטים ישראלים בקמפוסים שלנו. בבקשה. זה חשוב לי כסטודנטית, שכשיש משהו נגד המדינה שלי, שאני יכולה לבוא לאיזושהי קבוצה ולדבר איתם על זה, ושיגנו עליי ועל כל שאר התלמידים פה בדאנזה. וזה חשוב שגם יהיה לנו עם מי לדבר בעברית ושיהיו לנו יותר חברים ישראלים. מאוד. חשוב שיהיה רשת יהודי בקמפוס וקהילה חזקה של סטודנטים. כישראלית שגדלה מחוץ לארץ, אני מבינה שזה לא תמיד הדבר הכי פשוט לשמוע על השפה ועל התרבות, אבל אני מאמינה שאם יש משהו ממש חשוב לך, אז כמה שזה יותר רחוק, אתה צריך לשמוע את זה יותר קרוב אליך. אז אני ממש מעריכה שיש קבוצה על הקמפוס ש... שם הם כל כך מזמינים וחברותיים, ואני יכולה ללכת ולהרגיש בבית. אני מרגיש שאני יכול לבטא את עצמי, כאילו שהקומפוס אין הרבה ילדים. כמישהי במועצת התלמידים של דאנזה, אני רוצה שיהיה אורגניזציה שתחבר יהודים וישראלים ביחד, שיהיה לנו מקום לדבר על דברים שאנחנו מרגישים, מה שקורה בארץ. ומקום כאילו שחברים ישראלים שיש להם כזה קונקשן. כן. יפה מאוד. יש להם כזה קונקשן, משהו שמקשר אותם ביחד. נכון, צודק, קוראים לזה משלנו. תודה.